אני לא מאמין. עכשיו אני מאמינה שהוא לא מאמין באיזה בוקר זאת. יואו. טלפונים עניינים אני לא מאמין. ישר רוצה להתחיל לאכול, אתה זה. הוא רעב הילד. כמה זמן לקח לך? חשבתי, למה 3 דקות? ולמה לא שאלת? זה יפליל. מה שאלת? כי אמרתי, אוקיי, בטח רצית את זה, כן, על הקינדר מאיפה שלחתם. אז אמרתי שלחו, עדיין נאמן. הארץ? כן, כי זה אין פה. יואו, אני לא מאמין. איזה קטע. מה, רגע, לכמה זמן באת? מה עושה? מתי הגעת? מתי הגעת? עכשיו? את נסעת להביא אותו או מה? מונית? איך הגעת? מונית. יואו, איזה קטע. קצר, להגיד מזל טוב ואני חוזרת. מה, לכמה זמן באת, באמת? קצר. יואו, איזה כיף. הוא באמת שמח. אמרתי לך שאין מצב שהוא יודע. וואי, אין וואי, איזה קטע. ואמרתי לך, אולי תבואי, אולי זה. חשבתי שאתה יודע, כשאמרת אולי תבוא, אמרתי זה הוא יודע. לא, מאיפה אני אדע? איזה קטע. אז מתי לך? עכשיו? היום? מתי?